يا بنش الكخبة. يارتي يا إلا نبومب. سيتي لا؟ יש אופר איפשהו. יש לך ספוש בעיר. הוא בתוך סיטי. או, כדור אחד. היה לי. יופי, דווקא בוא, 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 יא הומו, בוא. שתבינו מה קרה, כאילו, סתכלו על סקנשוט. יאללה, עוד כדור. אני צריך כדור אחרון. וואן טאפ, וואן טאפ. חכו, חכו. בוא, יא מניאק. לא להרוג את עדיין, אני צריך נשק. אייס, וואן טאפ! ניט! או, פאק. או, אופ. יותר טוב. איך זה פגע? אני לא אשאל. קח מצלמה. Global Elite. Yes. Global Elite. Oh. No, no, Pasha Biceps. Biceps is always with you. Ah, bye bye. Don't disappoint me. Oh, I'm disappointing. I disappointed you, man. It's too long. You're dead. You're dead. Saved my life. One more long. Longer low HP. Sorry. Sorry, Jimmy. I'll show you my powers. I'll fuse my chakra. Yes. Atos is against it all. Tap, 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 we go. My ears are bleeding. You want me to make them bleed even more? No. Nope. I can do that. Yeah. I won't appreciate it too much. Oh! That was a one tap as well. Exactly. Quickly back one. Quickly back one. Quickly back one. Kurva, ебань. Kurva, ебань, ебань. Ло. איזה מבאס זה שאי אפשר לקנות יותר כאילו דברים אחרי שאתה הורג מישהו בפיסטול? אה, ואיזה? נניח... נו בדיוק, אני לא יכול, אי אפשר לעשות את זה יותר. אני גם פה הייתי עושה את זה הרבה, אני לא יכול יותר. שאתה פאק אפ. שאת זה פאק אפ. אחד בטאנל. אחד בטאנל, אחד בקר, פאנל אחרון. אומייגוד. אני אכתוב בן אבל. אני ילד יום הולדת, היי. אם היית פוגע איתי, אין מי צחוק. היי, גנבו לך איס, גנבו לך איס. זה לא אני. הייתי מביא לו וואנטאפ. זה לא אני. מצ אול ראיות. אין איזה אוטיס, וואו. כמה אפשר להיות אוטיס? הוא עוד עושה לי כן עם הראש, אוטיס? אוטיס? אני כן. וואו! היי, what's up? You guys understand English? It might be. Dead. Yep. Dead A. Dead. Short pushing. I'm behind him.
Is it for me? Yes, right. Okay. Woohoo! If she logged me, she went for mess money, but she made him not do it. Oh, מסכן. אחד מהם... אוי, זה רקט. תסתכל עליי. וואו, מת. תראה את זה. אוף. הוא בסוס... אה, זה... אני כזה, הוא בסוס, אני דבר כזה, אני מבין שזה מולוטוב. רגע, אחד בפיפיים? לא, זה מולוטוב, רואה. יש פה... יש לי. אני לא ממש יכול להרים את האו-אפ, יש לי אחד. אה, היא סקין, אוקיי. יופי, גם סקין זה טוב. סלוט, דיברתי עם רואה. Up, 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 up. Take me up. Up.